היי חברים, ברוכים הבאים לערוץ, ואחרי חודש וחצי, אחרי שהורדתי את הגבס, סוף סוף שברתי את הברך ברכיבה האחרונה, אני אשים לינק לסרטון שתוכלו לראות. החלטתי לעשות סרטון על המעבר שלי מאופנועי דו-שימושי, שאני רכבתי בכמה שנים האחרונות, סלש אדוונצ'ר, לאופנוע שטח. המעבר, אם אתם עוקבים אחרי הערוץ, אם לא, אני אשמח שתעקבו, לא היה כזה חלק. היה הרבה דברים שהייתי צריך לשנות. בכל מה שאני עושה כדי לעבור לאופנוע שטח, ואני רוצה להעביר לכם את רוב הדברים האלה. אז אני אדבר על למה בכלל רציתי לעבור לאופנוע שטח מדו-שימושי, על הבחירה של האופנוע, לא בהכרח שרקו, KTM, סוג של האופנוע, אלא הבחירה בין 4 פעימות ל2 פעימות. מאוד חשוב לרוכב מתחיל לדעת את הדברים האלה, לפני שהוא עושה טעות וקונה את האופנוע שלא מתאים לו. נדבר על כל מה שמסביב, על איפה מאחסנים, על התחזוקה, איך לוקחים את האופנוע לשטח ובחזרה. יש המון דברים שצריך לעשות בשביל בכלל להתחיל לעשות את הדברים האלה. אנחנו נדבר על ביטוח, אנחנו נדבר על בכלל השינוי עצמו, איפה אתם רוכבים, עם מי אתם רוכבים, דברים שאני עדיין מגלה אותם תוך כדי הזמן הזה. נדבר גם על דברים שהם יתרונות מול חסרונות בהחזיק אופנוע שטח. חלק מהדברים יהיו גם יתרונות וגם חסרונות, כמו שתוכלו לראות. המון מידע טוב. אני אחלק גם את הסרטון לקטעים כדי שתוכלו לעבור על הקטע שמעניין אתכם. בואו נתחיל. אז למה באמת עברתי לאופנוע שטח? כן, זה חלום של כל אחד בערך מאיתנו. אנחנו רואים את זה בטלוויזיה, וזה ממש מגניב לראות אנשים קופצים מהסלעים והכל. אבל בואו נהיה פרקטיים. רובנו נמצאים על אופנוע דו-שימושי, זה עושה, יש לנו הכל, אנחנו יכולים לצאת מהבית עם אופנוע, להגיע לשטח, להוריד את ה-ABS אם למישהו יש, ולעשות מה שאנחנו רוצים, ולצאת מנקודה אחרת ולחזור הביתה, לא צריך יותר מזה. אני בשנים האחרונות, אם אתם עקבים אחרי הערוץ, אם לא, אני אשמח שתעקבו, היה לי בדיוק את זה, היה לי WR 250R, אחר כך עברתי לטנרה 700, המשקל היה מאוד מאוד קשה בשבילי, היה 200 קילו. חזרתי לקור 450 רלי, שבאמת פתח לי עולם, 160 קילו, צריכתי לעשות אפילו מרוץ רלי, הסרטון נמצא בערוץ למי שרוצה לראות. ובסופו של דבר רציתי להתמקצע ברכיבה שלי, רציתי גם שיהיה לי יותר קל. החלטתי לעבור לאופנוע של 105 קילו בערך, אופנוע שטח. באמת גם סיימתי אחר כך את אותו מסלול של הרלי שעשיתי בתחרות, בהרבה יותר קלות, בהרבה יותר מהירות. שינוי היה מהמם, אבל מבחינה אדמיניסטרטיבית וגם שינוי בהרגלי הרכיבה שלי, ומי אני רוכב, איפה אני רוכב, היה שינוי מטורף, ועל זה אנחנו נדבר בקטעים הבאים. אוקיי, אז בואו נדבר על הבחירה של האופנוע. אני לא אדבר על הסוג של האופנוע, זה לא משנה אם זה שרקו כמו שלי יש, או KTM, או אסקי, או גזגס, זה באמת לא משנה. מילה אחת על זה, תקנו את האופנוע שהכי נוח לכם להתנהל מולו, מול הסוכנות, מול המוסך. אולי אתם אוהבים, תמיד אהבתם KTM, תמיד אהבתם שרקו, זה לא משנה. בסופו של דבר, האופנועים האלה בערך אותו דבר, אולי ארגונומית הם קצת שונים באיך מרגיש לכם לשבת. תעשו חברת מבחן, ובסופו של דבר תמצאו את הדיל הכי טוב מול הסוכנות שאתם רוצים להתנהל מולה, וזה הכל. המעבר שאני כן רציתי לדבר עליו הוא 4 פעימות מול 2 פעימות. כשאתם רוצים לעבור לאופנוע שטח, אתם מכירים הרבה אנשים שמתחילים לייעץ לכם על מה עדיף לקנות. אבל תמיד הם מסתכלים על הצד שלהם, מה עדיף להם, מה הם קנו, מה מבחינתם האופנוע הכי טוב. ותמיד צריך לדעת מה אתם רוכבים. האם אתם רוכבים שבילים מהירים, האם אתם כל היום עושים ארד אינדורו, זה מה שחשוב לדעת. הבחירה שלי הייתה 4 פעימות בסופו של דבר, כי הבנתי שאת רוב הזמן שלי אני עושה ברכיבות מהירות, במדבר, בשבילים, פעם אני באמת עושה עליות עם סלעים, אבל אני לא צריך 2 פעימות בשביל הדבר הזה, אני יכול גם לעשות את זה עם 4 פעימות. רוב האופנועים החדשים יש להם מספיק כוח לעשות את כל הדברים האלה. באמת מה שאני רציתי לעשות זה מרוצי רלי ואת המרחבים, זה משהו שיותר קשה לעשות עם 2 פעימות, גם צריכת דלק והרבה דברים שונים בין 2 פעימות ל4 פעימות. אז באמת הבחירה עצמה צריכה להיות במה אתם רוכבים, מה הכי טוב לכם, ולא מה שמישהו אחר ממליץ לכם, כי אם תבחרו את האופנוע לא נכון, זה באמת יכול להזיק לכם ולתוכלים להיפצע, אז באמת עשו את הבחירה הנכונה בקטע הזה. אוקיי, בוא נדבר על אדמיניסטרציה. כשאתה עובר לאופנוע שטח, אתה צריך להבין איפה אתה הולך לאחסן את האופנוע. סיפור קצר, לפני כמה שנים, כן רציתי לעבור לאופנוע שטח, גרתי בבניין, האופנוע שלי תמיד חנה בחנייה,
קצת מוסתר, אבל עדיין בחנייה. הגעתי לסוכנות, דיברנו, ואז המוכר שאל אותי, איפה אתה מחנה את האופנוע? אמרתי לו, בחנייה. אז הוא אמר לי, אני לא מוכר לך, תוך 3 ימים יגנבו לך את האופנוע, וזה באמת נכון. כשאתה עובר לאופנוע שטח, אתה חייב להבין איפה אתה מאחסן אותו, האם זה אצלך במחסן, האם בחולה אצל מישהו, יש מלא פתרונות, אבל האופנוע לא יכול להיות בחנייה. בואו נדבר על ביטוח. דיברנו על החנייה, איפה חונים את האופנוע, שלא יראו אותו, כולם מפחדים שיגנבו להם את האופנוע. כשאני רציתי לעבור לאופנוע שטח, ישר הסתכלתי איפה אני יכול, איך אני יכול לקשור, עם איזה מנעולים, בסופו של דבר, לא משנה איזה מנעול אתה שם, לא משנה איזה שרשרת אתה שם, תמיד יכולים לחתוך אותו ולגנוב לך את האופנוע. אני קניתי אופנוע חדש, כי רציתי באמת להתחיל מאפס, בלי בעיות של אף אחד אחר. ובגלל שאופנוע חדש עולה הרבה כסף, החלטתי לעשות ביטוח מקיף נגד גניבה. הביטוח מקיף נגד גניבה זה לא ביטוח זול, אבל זה אופנוע עם רישוי צהוב, חוקי לכביש, מה שאומר שאפשר לעשות ביטוח ואפשר להיות גם עם ראש שקט שיגנבו לו. אם אתם קונים אופנוע בזול שעולה 20-25 אלף שקל, אולי ביטוח מקיף זה כבר לא כזה שווה, אבל כל אחד עם השיקולים שלו, אני רק אומר לכם שזה אפשרי, ואפשר לעשות ביטוח מקיף, ואתם תהיו עם ראש שקט. בואו נדבר על איך לוקחים את האופנוע לשטח. רובנו רואים שרוב האנשים שנוסעים באופנוע שטח, יש להם עגלה, מגיעים עם עגלה לשטח, והעגלה זה משהו שהוא גדול, צריך מקום בשבילו, צריך לעשות לו גם טסט פעם בשנה, זה גם התעסקות, זה המון התעסקות, ברוב הזמן זה המקום. מה שאני החלטתי לעשות בשביל הפעם הראשונה, חקרתי קצת וראיתי שיש את המתקן סולו, שמתחבר לבב אמריקאי שהוא נשלף, אז גם הייתי צריך להתקין בב על האוטו שלי, וגם הייתי צריך לקנות את המתקן סולו. המתקן סולו הוא אחלה, הוא לא תופס הרבה מקום, הוא מתפרק. מה שכן, במקרה ואתם נוסעים על מקום שהוא לא ישר, במפים, או נכנס איתו לשטח, הרעידות מאוד מפחידות. צריך להתרגל לדבר הזה, צריך מאוד להיזהר, לא לתת איזה במפ שישבור לך את המנסה הזה. גם הצורה שאתה קושר אותו, הוא קצת מתנדנד. צריך לראות שאתה לא קושר אותו יותר מדי קרוב לשמשה, ואז אתה יכול אולי לשבור את השמשה אם תקבל איזה במפ. אבל אחלה פתרון להתחלה. אולי בשלב מסוים אני אעבור לעגלה. כרגע הפתרון הזה מאוד טוב בשבילי. אוקיי, בואו נדבר על משהו שהוא נורא חשוב להגיד אותו, ויש מצב אפילו שאולי ימנע מכם לעבור לאופנוע שטח. רוב הסיכויים שרוב הרכיבות שלכם עם אופנוע שטח או אדוונצ'ר, אתם נוסעים עם האופנוע למקום מסוים, נפגשים עם החבר'ה, נכנסים לשטח, עושים את המסלול שלכם ויוצאים ממקום אחר לגמרי, או ממשיכים דרך הכביש למקום אחר, או שפשוט הולכים לבית קפה, ובסופו של דבר חוזרים הביתה דרך הכביש. היום, כשאתם עוברים לאופנוע שטח, אתם כבר לא יכולים לעשות את זה. אתם לא יכולים להיכנס למקום ולצאת ממקום אחר. אתם חייבים לעשות מסלול מעגלי ולחזור לשטח, לאוטו שלכם עם המנצה שלכם, כדי לחזור הביתה. מה שאומר שרוב האנשים שאתם נוסעים איתם, אתם כבר לא יכולים לנסוע איתם. רוב המסלולים שרכבתם בהם, אתם לא יכולים לרכוב עליהם כי הם לא מסלולים מעגלים. או שממש צריך לשנות ולעשות שינויים ולחזור איכשהו. אבל רוב האנשים של האדוונצ'ר אוהבים באמת לצאת ממקום מסוים, לנסוע עוד כמה קילומטרים, להיכנס למקום אחר, לנסוע על הכביש עם האופנוע הזה. הוא אפשרי, זה עדיין רישוי צהוב, אבל אין לכם לא מראות ולא וינקרים, לוחית רישוי לפעמים גם אין, וזה לא אידיאלי. לכן הבחירה בשינוי החברים והשינוי במסלולי הרכיבה היא משהו שצריך להבין אותו, וזה נושא בפני עצמו ואנחנו נדבר עליו. בואו נדבר רגע על החברים החדשים שאתם צריכים להכיר בשביל לרכוב על אופנועי שטח. אז באמת רוב החברים שלי הם באים מהעולם של האדוונצ'ר או הדו-שימושי, מה שאומר שהם מגיעים לשטח עם האופנוע, ואחר כך יוצאים ונוסעים על הכביש ומטיילים גם על הכביש, וזה משהו שאני כבר לא יכול לעשות. לכן הייתי צריך באמת למצוא חברים חדשים שאני יכול לרכוב איתם. הבחירה באנשים חדשים היא בעייתית. באמת גם הרבה אנשים הציעו לי לבוא לרכוב איתם, אבל הייתי באמת צריך לחזור לעבר ולהסתכל מי האנשים ובאיך הם רוכבים ובאיזה מסלולים הם רוכבים כדי לדעת האם אני אסתבך אם אני אגיע איתם לרכיבה.
רוב האנשים, נגיד, אם היה להם 2 פעימות, ורוב הרכיבה שלהם היא hard adventure, אני לא יכול להגיע, כי א', האופנוע שלי לא מתאים, וגם הרמת רכיבה שלי לא כזאת טובה בשביל לעשות hard enduro. לא שאני לא רוכב טוב, אבל זה רכיבה שונה, האופנוע מתנהג שונה, זה כושר אחר שעדיין אין לי אותו, באמת לא יכלתי להיכנס לזה. אלה שרוכבים על 4 פעימות, הם רוכבים אינדורו קשה, הם רוכבים שבילים, מה רמת הרכיבה שלהם. באמת, הדברים האלה נורא חשובים, ואני באמת מצאתי קבוצה או 2 שבאמת התחלתי ללכת איתם באופן קבוע, לדעתי את הרמת רכיבה שלהם, לדעתי שאני יכול להתמודד עם הרמת רכיבה הזאת, במסלולים שהם הולכים אליהם. פעם בין נסעתי לאיזה טיול של יומיים אפילו, בשטח, היה מאוד כיף. אבל באמת הצורך הזה בלמצוא חבר'ה חדשים הוא משהו שבאמת צריך להתחשב בו, וזה נורא חשוב באמת המרוכבים. אז בואו נדבר על היתרונות באופנוע שטח, ויש המון יתרונות. חלק מהיתרונות האלו גם יהיו חסרונות, כמו שתוכלו לראות בקטע הבא. בואו נדבר על כוח של האופנוע. לאופנוע הזה יש המון כוח. אני למדתי בדרך הקשה, שהילוך ראשון, משהו שהייתי משתמש בו המון באופנוע דו-שימושי, בשביל לעלות דברים, הוא לא רלוונטי בכלל. הילוך ראשון הוא כל כך חזק שאתה לא יכול להשתלט על האופנוע. מהילוך שני ומעלה, זה משהו שאפשר להשתמש בו כבר, אבל זה משהו שלומדים בדרך הקשה. אני מקווה שלא תלמדו את זה בדרך הקשה כמו שאני עשיתי. האופנוע שלי פשוט הגיע לנר באיזשהו שלב. לא חסר כוח. אתה יכול לתת גז, לשים אפילו הילוך שלישי, ראיתי את זה במיוחד ברכיבת ראלי שעשיתי מסלול 70 קילומטר, שחזרתי אחרי שעשיתי אותו עם הדו-שימושי, לאופנוע פשוט היה כל כך הרבה כוח לעבור את העליות ומה שהיה שם, זה מדהים. בואו נדבר על המשקל של האופנוע. המעבר בין אופנועי דו-שימושים שבדרך כלל שוקל בסביבות ה-160 קילו, לרדת ל-105 קילו, 109 קילו עם דלק, הוא מדהים. יש לי המון סרטים עם אפילו אופנועי אדוונצ'ר, גם עם הדו-שימושי, שהיה בשלב מסוים היה כל כך קשה להרים אותם. הטנרן נפל לי פעם אחת על הרגל, פעמיים. לא הצליחו להרים אותו בקושי, לא הצלחתי להרים אותו לבד בשלבים מסוימים. הדו-שימושי גם, אחרי שאתה עייף ולהרים אותו מאוד קשה. האופנועים האלה, כל כך קל להרים אותם, כל כך קל לתמרן אותם, כל כך קל להזיז אותם, שזה פלוס מטורף. גם ללמוד טכניקה על אופנוע קל יותר, הוא באמת שינוי מטורף. אחד מהיתרונות הכי טובים שהגיע מלעבור לאופנוע שטח זה האנשים שאתה מכיר. רוב האנשים שהכרתי מאוד מקצועיים, מאוד רוכבים, מאוד טובים, וגם משתפים המון מהידע שלהם ברכיבה. כל פעם שהייתי יוצא עם אנשים לרכיבה, היו מסתכלים, אומרים לי, רגע, אתה רוכב, הרגליים שלך לא במקום הנכון, הגוף שלך לא במקום הנכון, הידיים שלך לא במקום הנכון. הרגשתי שזה חלק מהדברים שכן רציתי לעשות, להשתפר ברכיבה, וזה משהו שבאמת הסביבה שהתחלתי לרכוב איתה, באמת התחילה לשפר אותי. התחלתי לשים לב איפה אני כן רוכב, איך אני שם את הרגליים, איך אני שם את הידיים, איך הגוף שלי נמצא, וזה משהו שבאמת אתם תראו, שאתם עוברים לאופנוע שטח, שאתם לאט משתפרים ברכיבה, לאט אתם מבינים איזה טעויות עשיתם שרכבתם באופנוע דו-שימושי ובאדוונצ'ר, ובאמת זה המעבר שרציתי לעשות. גם לרכוב יותר טוב, גם שיהיה לי יותר קל, גם ללמוד כל הזמן, וזה משהו שינוי שהיה בגדול, זה חיובי לגמרי. אחד היתרונות הבאמת כיפים באופנוע שטח זה המעבר למוסים. זה לא מגיע עם רוב האופנועים, לי היה פנימית לפני, העברתי למוסים. הצמיגים הם צמיגים של שטח מלא, יש עולם שלם שמתגלה לך כשאתה עובר לאופנוע שטח, אם זה רך, מידיום, הארד, סוג של צמיגים שכל אחד הוא למקום אחר, לזמן אחר, אבל המעבר למוסים גורם לך שאין לך פאנצ'רים, אתה לא דואג לזה, אתה גם לא לוקח את רוב הכלים יותר איתך. באמת החיסרון של המוסים מן הסתם הוא שאתה לא יכול לנסוע במרחקים ארוכים, מעל מהירות מסוימת, מעל 60 אתה יכול ממש להעדות, להרוס את המוסים, אבל בדרך כלל לא נוסעים במהירויות כאלה בכביש, אלא רק בשטח, וזה יתרון עצום. אחד היתרונות הטובים באופנוע שטח, ראיתי את זה גם בדו-שימושי, אבל זה בדרך כלל יותר בשטח,
האופנועים האלו נורא עמידים. אנחנו מעבירים אותם בשטח, דברים מטורפים, האופנועים האלו גם נופלים, מתרסקים. האופנוע מאוד עמיד. בדרך כלל, תכף נגיע גם לחיסרון של הדברים האלה. לא קורה שום דבר לאופנוע, הוא יכול ליפול, הוא יכול להתהפך. אתה מרים אותו, מנקה את האבק, והאופנוע הזה פשוט נוסע. חלק מהדברים שראיתי באמת בקטע החיובי, האופנועים האלה מאוד קל לטפל בהם. אתה מפרק כל דבר נמצא שם, אתה יכול להגיע לכל מקום מאוד בקלות. זה לא משהו שראיתי בדו-שימושי או במיוחד באדוונצ'ר, שאתה יכול לפרק, אתה מלא דברים כדי להגיע לאיזה משהו. אז באמת קל לטפל פה, אתם יכולים לראות בסרטון של הטיפול הראשון שלי, מפרקים את הטנק דלק, מגיעים מלמטה, מעבירים חוטים, הכל נורא זמין, הכל נורא קל לטפל. גם בשטח, אם קורה משהו, מנסה קל יותר לטפל באופנועים האלה, יתרון עצום. בואו נדבר על חסרונות של אופנוע שטח, וכמובן זה דעה אישית שלי. רוב האנשים יכול להיות שגם יחשבו משהו אחר. אם יש לכם באמת חסרונות בשבילכם או יתרונות בשבילכם, אני אשמח אם תכתבו גם בתגובות לסרטון. והדבר הראשון שרציתי לדבר עליו הוא הכוח. הכוח גם היה יתרון, שאני דיברתי עליו בסקשן הקודם, אבל הכוח של האופנוע בשלב מסוים מאוד הפתיע אותי. לא הייתי רגיל לכוח של האופנוע, זה גם סיבך אותי בהמון מקומות. בטיול הראשון שיצאתי איתו הרציני למדבר, השתמשתי בהילוך ראשון והאופנוע הגיע לנר. היה שלבים שצאתי גז יותר מדי והאופנוע פשוט עף לי מהידיים. זה משהו שאתה לא רגיל אליו, שאתה נמצא בדו-שימושי או באדוונצ'ר. הכוח הזה הוא לא שם, באופנועים האלה. הוא באופנועים השטח, במיוחד באופנועים החדשים, הם מאוד חזקים, זה שרקו 300. הכוח הוא פשוט מתפרץ וחזק, וזה משהו שצריך להתרגל אליו. גם בשליטה שלך עם הקלאץ' והסוג של האופנוע, יש פה שתי מפות הצתה. אני כרגע על המפה החלשה. גם בכושר שלך, אם אתה יכול להחזיק את האופנוע, וגם בטכניקה שלך, איך אתה מתמודד עם הכוח הזה. אבל הכוח מאוד הפתיע אותי, לקח לי המון זמן להתרגל אליו. הוא סיבך אותי, נפצעתי בגללו גם. והיום אני מתחיל להתרגל לכוח הזה, להבין באיזה הילוך אני צריך להיות, להבין איך האופנוע מגיב בכל דבר. משהו שחייבים לשים לב אליו. מאוד חשוב גם לקנות את האופנוע עם הכוח שאתם רוצים, 250, 125, 300. אני באמת הלכתי על החזק, כי רציתי באמת, הרגשתי שאני שמה, אבל זה באמת הפתיע אותי גם אחרי שחשבתי שאני יודע מה זה כוח של אופנוע שטח. אוקיי, בואו נדבר על צריכת דלק ועל הדבר של האופנועים האלה. אם אתם מגיעים מאופנוע דו-שימושי, רוב הסיכויים שהטנק דלק שלכם מגיע בין 12 ל-15 ל-17 ל-19. בקור 450 רלי האחרון שהיה לי, זה היה 32 ליטר, מה שאומר שהטווחים מגיעים בין 300 ל-400 קילומטר לרכיבה. באופנועים האלה הטנק דלק הרבה יותר קטן. לי יש למשל 9.7, יש אופנועים עם פחות. מה שאומר שזה מביא אותם לסביבות 100-120 קילומטר רכיבה, שתי פעימות זה אפילו פחות, הוא צורך הרבה פחות, יותר דלק. מה שצריך להתחשב בו. רוב הסיכויים שהטיולים שלכם גם בגלל הצורה שאתם רוכבים, בגלל המסלולים שאתם רוכבים, אתם תגיעו לתחנות דלק הרבה יותר מהר מאדוונצ'ר. אז חיסרון, כמו שדיברנו, אתם נאלצים להחליף חברים, נאלצים להחליף מסלולים. אם אתם לא עושים את זה לפני, מאוד קשה למצוא חברים לרכיבה. אנשים שאתם יכולים לסמוך עליהם. שמעתי המון סיפורים על אנשים שיצאו עם אנשים שהם לא מכירים, שעשו להם מסלולים שהם היו גדולים עליהם לגמרי, ואנשים פשוט נטשו אותם. כי הם היו או איטיים מדי, או הם הסתבכו והעטו אותם. אז הסיפורים האלה כן קורים. מאוד חשוב שתמצאו אנשים שאתם סומכים עליהם, לרכוב איתם. חיסרון די רציני, אבל בסופו של דבר, כשאתם מתגברים עליו, הוא נהיה יתרון. אחד הדברים שהוא חיסרון, שהייתי רואה אותו כשהייתי רוכב דו-שימושי, והייתי פעם ברוכב עם חבר'ה עם אופנוע שטח, שהיינו מגיעים לתחנת דלק, תמיד הם אומרים לי, שים לי עין על האופנוע שמישהו יגנוב לי אותו. זה נראה לך די מוזר שאתה על אופנוע דו-שימושי, אבל בסופו של דבר, האופנוע הזה, אפשר להדליק אותו עם כפתור, אין מפתח באופנועים האלה. וזה חיסרון מאוד רציני. א', אתה לא יכול לפנות אותו בשום מקום, אתה צריך לשים לב על האופנוע כל שנייה שמישהו לא בא, ייקח את האופנוע בשנייה, ידליק אותו ויברח.
אז זה חיסרון רציני. מה שאני עשיתי, כשאתה קונה את האופנוע, מגיע אביזרי רישוי, הוא גם מגיע עם מפתח. את המפתח הזה אפשר לעקוף אותו מאוד בקלות, אבל לשנייה וחצי הזאת, שמישהו בא ועולה לך לאופנוע וגונב לך אותו, שמתי את המפתח, השארתי את המפתח, ככה שבמקרה וכן מישהו יוצא לגנוב לי אותו, וישים לב שאי אפשר להדליק אותו בשנייה, יהיה לי את היתרון לתפוס אותו. אז צריך לשים לב לדבר הזה. עוד חיסרון באופנוע שטח, אתם רגילים לאלקטרוניקה ו-USB וכל מיני גאדג'טים על האופנוע, באופנועים האלה אין כלום. חוץ ממסך קטן, אין USB, אין שום דבר יותר מדי, חוץ מהמהירות, שעות, אפילו אין מד הילוכים, אתם לא יכולים לראות באיזה הילוך אתם. וזה משהו שהיה לי קשה מאוד להבין בהתחלה, ואפילו צחקו עליי חבר'ה שנסעתי איתם פעם ראשונה, אתה צריך להרגיש את האופנוע. אתה צריך להבין באיזה הילוך אתה נמצא, זה כבר לא מופיע לך בתצוגה, אתה צריך להבין איך האופנוע פועל, באיזה הילוך אתה צריך להיכנס, לפעמים אתה פתאום הגעת להילוך רביעי ואתה מגיע לעלייה ואתה לא בדיוק יודע באיזה הילוך אתה. אז זה משהו שצריך לשים לב אליו, זה כן בחסרונות, כי בהתחלה זה משהו שאתה נתקל בו, אתה לא יודע שזה קורה, אבל לאט לאט הדבר הזה גם נהיה יתרון, כי אתה מרגיש את האופנוע, אתה מתחבר אליו יותר, אתה גם נהיה רוכב יותר טוב, אתה מרגיש באיזה הילוך אתה צריך להיות כל הזמן, אבל בהתחלה זה סיוט וצריך לשים לב אליו. אז בסקשן של הדברים הטובים של האופנוע, דיברנו על עמידות, שהם חזקים ולא קורה להם כלום, אבל זה לא בדיוק נכון. ברכיבה הראשונה שלי עם האופנוע שטח, עשיתי חור ברדיאטור. יש לו מגנים מפלסטיק במקומות מסוימים, והכנס כנראה ענף ורדיאטור התחיל לנזול באמצע השטח. אז זה לא בדיוק נכון שאופנועי שטח הם עמידים. צריך לשים להם מגינים. שמתי מגן של בולט פרוף על הרדיאטור. שמתי מגני קייסים של הקלאץ' והמנוע. אני הולך לשים מגן זרוע אחורית. יש מגינים לדיסקים. והסיבה היא שאתם עושים דברים הרבה יותר רציניים מלנסוע סתם בשביל. אתם עולים על סלעים, אתם קופצים, האופנועים האלו נופלים במקומות שצריך עדיין לשים להם מגינים, כמו באופנועי אדוונצ'ר ודו-שימושי, בסופו של דבר, מה שאתה מעביר את האופנוע, אתה חייב לשים להם מגינים. בואו נדבר על טיפולים של האופנוע. אם אתם באים מדו-שימושי או אדוונצ'ר, רוב הסיכויים שהחלפת שמן אתם עושים בדרך כלל כל 10,000 קילומטר, או 5,000 קילומטר אם אתם רוצים באמת להשקיע, כי אתם בשטח רוב הזמן. באופנועים של שטח, אנחנו קודם כל לא לפי קילומטר, אנחנו עושים את זה לפי שעות מנוע, שזה גם משהו שצריך להתרגל עליו. יש לכם שעון על הדשבורד שמראה לכם כמה זמן האופנוע דלק. כל 20 שעות בשרקו 300, זה משתנה בין אופנוע לאופנוע, זה יכול להיות 15, זה יכול להיות 20, אתם עושים טיפול שמן. הטיפולים האלה הם לא עיקריים, אבל פשוט זה משהו שצריך להתחשב בו, שצריך להחליף שמן כל 20 שעות, צריך לתפונות את הזמן לזה, מי שעושה את זה לבד או מי שעושה את זה במוסך, עדיין משהו שצריך להתחשב בו. הרבה אנשים אוהבים מאוד את הקטע הזה בלטפל באופנוע שלהם, אבל אם אתה מגיע מדו שימושי, זה משהו שיכול להיות שינוי מאוד רציני בשבילך. אוקיי, אז אחד מהחסרונות ששמתי לב ישר שעליתי על האופנוע והתחלתי לרכוב, זה שהאופנוע הוציא את כל מה שלא טוב בי, מבחינת טכניקה. אני שהייתי רוכב באופנוע דו-שימושי, כל המקומות שהיינו רוכבים בהם, כל המכשולים שהיינו צריכים לעבור, היו יחסית קלים בשבילי, הצלחתי לעבור אותם, לא היה משהו שהרגשתי שהוא מעבר לרמה שלי. בגלל זה, ברגע שהתחלתי לעשות דברים שיותר של אופנועי שטח, כמו הרלי והמסלולים שהתחלתי לרכוב בהם, קלטתי שאני מגיע למקומות שהמסלולים והאתגרים בהם מעבר לרמה שלי. קודם כל, היה חסר לי מלא טכניקה בלעבור מסלולים מסוימים, וגם קלטתי שהכושר שלי יחסית למאמץ של האופנועי שטח, אני לא בכושר. אז באמת הורדתי איזה 5 קילו, התחלתי להתאמן, התחלתי לאט לאט לשפר את הטכניקה, לא מספיק מהר, מן הסתם בגלל זה גם אולי נפצעתי ברכיבה האחרונה. משהו שאני הולך להשתפר בו, הולך ללמוד, אבל זה משהו שצריך לשים לב אליו, ישר שאתם נכנסים לאופנוע שטח, תעשו את זה בהדרגה. תתחילו בו עם מסלולים קלים, תתחילו בלהבין את האופנוע, תתחילו להבין איך אתם עוברים מכשולים, ורק אחרי זה תיקחו ותלכו למסלולים שכבר רכבתם בהם, כי דברים שאתם הייתם עושים עם הדו-שימושי, והאופנוע היה סלחן יחסית, האופנועים הם לא סלחנים. הם נורא יש להם כוח, ואתם יכולים להיפצע מטעות קטנה מאוד.
בואו נעשה סיכום קצר. האם בדיעבד, אחרי כל מה שסיפרתי לכם בסרטון הזה, האם אני אקח את האופנוע דו-שימושי שלי, אם הייתי לוקח את האופנוע דו-שימושי שלי, עם כל העצמאות ועם כל הספונטניות שהייתה שם, ואני אעבור לאופנוע שטח שוב? התשובה היא כן. התשובה היא כן, כי כל מה שרציתי לעבור בשבילו, קרה. הרבה יותר קל לי לרכוב בשטח, הרבה יותר קל לי לרכוב בדיונות. מסלול שעשיתי כמעט ולא סיימתי אותו עם האופנוע דו-שימושי, עשיתי אותו יחסית בקלות עם האופנוע השטח. הכרתי חבר'ה חדשים, הכרתי מסלולים חדשים, התחלתי לרכוב במקומות שלא רכבתי שנים, או בכלל לא הגעתי אליהם עם האופנוע דו-שימושי, נגלה לי עולם שלם. מה שכן, מבחינת הכושר, מבחינת טכניקה, הבנתי שיש לי הרבה מה לשפר, וזה מה שאני הולך לעשות בחודשים הקרובים, לשפר את הטכניקה שלי, לעשות שיעורים, כמובן שאני אצלם הכל ואני אראה לכם, כדי שגם אתם תוכלו להבין איך אפשר לעשות את זה. וזה חלק מבחינתי, זה חלק מהאבולוציה של רוכב, כל פעם לאתגר את עצמו, להחליף אופנוע ולדעת להתקדם בעתיד שלו ברכיבה. טוב חברים, הגיע הזמן לסיים את הסרטון, אני מקווה שנהנתם מכל הנושאים שהעליתי בסרטון, למדתם משהו, גיליתם משהו חדש. אשמח לשמוע דעתכם בתגובות, אם פספסתי משהו, שאתם רוצים לעדכן אותי במשהו. בכל מקרה, אני מקווה שנהנתם. אם תוכלו להירשם לערוץ, אשמח, ונתראה בסרטונים הבאים. ביי בינתיים.